בואי אני אקח אותך שנייה 3,000 שנים אחורה. אסף הארכיאולוג רגיל לקחת טרמפיסטים אל מכונה של זמן. מכונת זמן זה דבר מאוד מאוד קשוח. את רואה את האבנים העצומות האלה? אני עכשיו עומדת על אבן של 3,000 שנה? את עומדת על אבן של ביצור חופי שהיה מעל פני המים, ועכשיו הוא בקו החוף בגלל עליית פני הים. בעקבות עליית פני הים, הוא מסביר, עיר שלמה נקברה. את רואה את הרכס הזה? זה בעצם שרידיו של נמל שהוא שקוע בתוך המים. כאן עברו אנשים. את כל מה שהיה כאן מתחת בתל דור, גילו צוללנים בחפירות. הייתה עליית ים מאוד מאוד מסיבית. מטר למאה שנה. זה המון, המון, המון. היום אנחנו מדברים על עלייה אפילו הרבה יותר מהירה. כל מי שדיברתי איתו אומר, כולה איזה שני מטר, מה קרה? השאלה איזה שני מטר, ואז מתחילים הגלים. ואז שערות חורף של עוד 5 מטרים של גלים שמקים על תשתיות חיוניות. הים צפוי לעלות בין 30 ועד מטר. זה לפי התחזיות הכלליות. בתוך כמה שנים? בטווח של, בואי נגיד, נשארו לנו עוד 70 שנה. נפח המים עולה ככל שהטמפרטורה נוסקת, ובעתיד צופים שהים התיכון יהיה לוהט עוד יותר. החום מזמין גם בעלי חיים פולשים. התופעה הזאת מתרחשת רק בחופי ישראל על פני כל הים התיכון. שחר מתצפת עכשיו על חתולי ים, כן מתברר שבשנים האחרונות הביקורים שלהם אצלנו נעשו דחופים. עם ההתחממות של מי הים, אנחנו רואים עלייה במספרים שלהם. כשהטמפרטורה הייתה 25 מעלות ראינו עשרות תצפיות, אנחנו מניחים שהם מגיעים לפה בשביל להתרבות. בוא שחר, בוא נזוכה. זהו. ככה זה בים? אל תתרגש יותר מדי. מצד שני, בגלל החום, דגים שנמכרים למאכל כמו הבקלה, עפים מפה. יש לנו פה כניסה של מינים פולשים שהם טרופיים ומעדיפים חום, וההתחממות דווקא מסייעת להם להתפשט. הסביבה משתנה לנו ממש מתחת לאף. אוקיי, אז הסביבה משתנה לנו, אז יהיו קצת מינים פולשים. מה זה עושה לים? חלקם באמת זוכים לתואר פולש, כלומר באמת יש להם קונוטציה שלילית, זה יכול להיות בהשפעה שלילית על הכלכלה, והשפעה שלילית על המערכת האקולוגית. דגים אחרים באים ממקומם. על הדרך הם גם משאירים מלא בלגן בים. אבו נפחה, הוא חובב חום, אבל הוא עדיין עושה נזקים מאוד גדולים לדייג. בגלל שיש לו שיניים מאוד חזקות כמו קאטר, הוא יכול לקרוע קרסים, רשתות, הוא יכול לכופף מתכת עם הלסת שלו. גם בחורף אירועי מזג האוויר נעשים קיצוניים יותר. יותר מ-100 בני אדם פונו היום מבתיהם באזור המרכז של הגשמים ושל גם היום הצפות בשכונות בדרום העיר. ב-19 השנים האחרונות נספרו בערך 10 מקרים שהשפיעו לא רק על החי בתוך המים, אלא על מי שנמצא גם בקו השני והשלישי לגלים. הים הסוער היכה בחופים, שבר וריסה. צונאמי קטן. אני 55 שנה בתל אביב על הים, לא ראיתי דבר כזה. היו גלים שהגיעו לגובה של 10 מטר, והם הרסו את נמל תל אביב המחודש. עודד פוטשטר הוא חוקר אקלים, ורוב העבודות שלו מתמקדות בסביבה עירונית. ההורים שלי מהמקור, מכאן. ובסגה המשפחתית שלנו מסופר על אח שלי, שבגיל 3 שנים הלך לאיבוד בשיטפון הגדול שהיה בוואדי מוסררה, ככה קראו לוואדי כאן, ואחי ניצל בזכות זה שהוא עלה על הגג של הגן, ומשם חילצו אותו. תראו למשל את הבתים פה, במיוחד בשכונות של דרום תל אביב. החיים המודרניים סידרו לנו ים של בטון. כשיש מכות של גשם, למים אין לאן לחלחל. והצפות זה כבר עניין של שגרה. במקרה של אסון המעלית, לפני 2 בדרום תל אביב, קיפחו את חייהם 2 בני אדם. פה נהרגו אנשים בשיטפונות. אנחנו רואים בית נצמד לבית, הגינות מבוטלות, לטובת מגרשי חנייה תת-קרקעיים. זאת אומרת שברגע שיורד גשם, נוצר לנו כאן בעצם ניקוז שכל המים שזרמו ברחוב, התנקזו למרתף החנייה. וזה גרם לתביעתם של 2 אנשים. עודד, מה קשור עליית פני הים לשיטפונות? האיילון, הירקון, יכולים לנקז פחות מים מלכתחילה.
נחל הילון זה בכלל סיפור. הגביעו אותו לתעלה הזאת וצמצמו אותו כדי להעביר קווי מסילה. עכשיו עובדים על המסילה הרביעית. את העבודות אפשר לראות פה מלמעלה, רואים את כביש 1. מטרת המיזם הזה, להכפיל את תנועת הרכבות בגוש דן. אחלה מטרה, אבל עליית פני הים ואירועי מזג האוויר הקיצוניים מביאים לשיטפונות עוד יותר גדולים. בדיוק בגלל זה היה ברור שצריך מפעל שינקז את המים, כמו מה שמנסים לעשות ליד פארק אריאל שרון. הסכר זה הברק שמגדיר את המחסן של המים מאחוריו. איפה הוא אמור לקום הסכר? באזור העצים הרחוקים. ומי שאמונים על בניית הסכר הם נתיבי ישראל, האחראים על כל פרויקט המסילה הרביעית. כשעברנו על מסמכי התכנון, דעתנו לא נחה. לא נתנו את דעתם לסיכונים הגלומים בהגירה של מיליוני מטר קוב לגובה של כ-8 מטר בתוך מרכז עירוני צפוף. דבר שלא מקובל בעולם לחלוטין. רשות הניקוז התעקשה שלא לאשר את הפרויקט. הסיבה? לא נעשה סקר סיכונים. הם טענו שבכלל לא נבדק האם יש התכנות לנקז שם את כל המים, האם אפשר להקים סכר ובאילו תנאים. הסכר הזה זה מתקן אסטרטגי שצריכים להתייחס אליו כאל מתקן אסטרטגי, למה אם הוא קורס, יש לנו כאן נזקים של מתקן אסטרטגי. מתקנים אסטרטגיים, זה אומר, זה מתקנים שכרוכים, יכולים להיות כרוכים במאות ואלפי הרוגים. התחלנו את העבודות ב-2019. אנחנו מכינים את הסקר ואנחנו לקראת הסיום שלו. אז רגע, אבל את העבודות התחלתם בשנת 2019, אמרת לי. נכון. מה הרעיון קודם להתחיל את העבודות ואחר כך לעשות סקר סיכונים? כמו שאמרתי, מה זה חותמת גומי? לא. הבנתי. זאת אומרת שיכול להיות שבאופן עקרוני סקר סיכונים יגיד לכם שלא בניתם נכון. אז מה אז? לא, לא יכול להיות. לא יכול להיות. לא יכול להיות, בחד משמעית לא יכול להיות. אז בשביל מה צריך סקר סיכונים אם הכל בסדר? כי אם הכל בסדר, אבל לא תשנו כלום, אז מה קודם, את אומרת, את צודקת במה שאת אומרת. התחילו בעבודות לפני שאישרתם להם את זה? כן, ומישהו שילם על זה מחיר כבד, וזה המנכ״ל של רשות הניקוז. הוא הודח / פוטר. לא היה מוכן לאשר פרויקט כזה. שלב מסוים, אמרו לו, הביתה. מנכ״ל רשות המים באמת הלך הביתה, אבל במכתב הפיטורים שהגיע לידינו, לא מוזכר שזה כתוצאה מסירובו לאשר את תוכנית המסילה הרביעית. זה לא כל כך משכנע את דוקטור קסטר. בוא נביא לפה את רשות ניקוז, בוא נשב עם רשות ניקוז, ובוא נראה מי ברשות ניקוז אומר את זה. יש פה איזשהו סוג של להתקשר? אפשר? בבקשה. בוא. טוב, יפעת, אני סיימתי פה. מה זאת אומרת סיימת? לא יודעת. אני סיימתי. תודה. למה אבל? האופן שבו מתכוננים בנתיבי ישראל השיטפונות מעלה שאלות שקשורות לפרויקט המסילה הרביעית, אבל גם מעלה עוד תהייה. האם מדינת ישראל לוקחת בחשבון בכלל את עליית המפלס ואת ההשפעה שלה על החיים שלנו? ערב טוב לכם, אנחנו ממשיכים ללוות את הסדרה מעלה וחצי, מכאן גם מהאולפן הווירטואלי של הזמן הירוק. אז דיברנו על בני אדם ומה שעושה להם התחממות של עוד מעלה וחצי, ועכשיו בואו נדבר על ההולכים על ארבע, בעלי החיים. משבר האקלים ישפיע גם עליהם. ניקח לדוגמה את הברדלס, צ'יטה. אי אפשר להגיד שהוא לא מסוגל לברוח ממקום למקום כשלא טוב לו שם. הוא הרי רץ במהירות של 100 קמ"ש. הברדלסים דווקא אוהבים חום. הם חיים באפריקה, במרכז איראן, בטמפרטורה שעולה על 40 מעלות צלזיוס. אבל בצורות פוגעות בכל הטורפים הגדולים. צופים שאם התזונה שלהם תשתנה, היכולת שלהם להתרבות תקטן. ואם בשנות ה-80 היו 5,000 ברדלסים בקניה, והיום יש רק 1,000, הסיכוי להיכחד גובר. אני רוצה לקחת אתכם עכשיו ליערות בסין. שם גדלה הפנדה הגדולה. היא ניזונה מבמבוק. מעריכים שבתוך 80 שנה, 35% מבית הגידול הזה ייעלם. המשמעות? לפנדה שלנו לא יהיה מה לאכול. ועם הבמבוק, גם היא תחלש. בכלל, ככל שהטמפרטורה תעלה, זה ישפיע על ביצים שמהן בוקעים בעלי החיים, למשל צבי ים. ההתחממות עלולה לגרום לכך שיבקעו רק צבים ממין אחד, כך שהם לא יוכלו להתרבות. והרי שינויי אקלים גלובליים הם לא רק טמפרטורה שעולה, אלא כמו פה, גם מפלס פני הים שעולה. במקרה של צבי הים שמקננים בחופי הים, זאת כבר ממש בעיה. תראו, רצועת החוף בישראל הולכת ונעשית צרה יותר.
יש חופים בהרצליה או בבית ינאי שצבי הים בקושי יכולים לבקר בהם כבר עכשיו. אז מה יהיה פה בעוד כמה עשורים? מדוזה. הן יהיו כאן נחילים של מדוזות בים התיכון. מדוזות אוהבות חום. הן יפלשו עוד יותר לים, לצד קיפודי ים שעושים גם הם את המעבר מהאוקיינוס ההודי אל החופים של ישראל. חשוב לזכור, כל שינוי כזה של בעלי החיים משנה את כל המארג האקולוגי. יש לו השפעה על כל שרשרת החיים. וכשחם עכשיו, חום יולי-אוגוסט, תחשבו שיהיה חם יותר, הרבה יותר, ויהיו לזה השפעות על הסביבה. עד כאן הפרויקט המיוחד שלנו מעלה וחצי, חזרה אליכם לאולפן. ואלה התגובות מנתיבי ישראל. נמסר בתגובה, ועדת התכנון אישרה לחברת נתיבי ישראל להתחיל בעבודות הפיתוח לקידום המסילה הרביעית כבר בדצמבר 2019. הוועדה המחוזית אישרה את התכנון ותחילת העבודות שאינן דורשות היתר. המשך עבודות על מתקנים הנדסיים תלוי בהשלמת סקר סיכונים שעומד להסתיים בחודשיים הקרובים. וזאת תגובת רשות ניקוז ונחלים ירקון. בניית הסכר חולקה לשני שלבים. שלב א' הסתיים בשנה שעברה וחלל את העבודות המבוצעות בימים אלו בתחומי פארק אריאל שרון. שלב ב' מתייחס לעבודות התשתית של הקמת סכר היציאה. סקר הסיכונים נמצא בימים אלו בעריכה, והכנה ועבודות וההקמה של הסכר הזה ממתינות עד להשלמת הסקר.